שלום לכם, וברוכים הבאים לשיעור הראשון בקורס תקשורת המדע. לי קוראים הילד ברם צברי, ואני רוצה לספר לכם סיפור. כשהייתי קטנה רציתי להיות חוקרת, ביולוגית. כשנרשמתי ללימודי ביולוגיה באוניברסיטה, התוכנית שלי הייתה למצוא חיסון לאיידס בשנה א', להדביר את הסרטן בשנה ב', ואת שנה ג' שארתי חופשית למקרה שתצוץ איזו בעיה חדשה. ובעיה חדשה אכן צצה. התברר לי שאני שונאת מעבדות, ושהמעבדות שונאות אותי. צלחות פטרי היו רואות אותי ונשבורות מעצמן. החיידקים היו קופצים ראש לתוך האנטיביוטיקה, ואם הייתי יוצאת לאסוף נתונים בשדה, הייתי הולכת לאיבוד. כסטודנטית עבדתי כעיתונאית וכעורכת, והיו לי הרבה הזדמנויות לכתוב ולדבר על מדע. הפער היה אדיר. אהבתי מאוד לכתוב, לקרוא ולדבר ביולוגיה, אבל פשוט לא אהבתי לעשות מחקר ביולוגי. אז הייתי צריכה למצוא את המקום הנכון שבו התשוקה והכישרון נפגשים, כפי שאומר קן רובינסון. אצלי הם נפגשו במחקר בהוראת המדעים ואחר כך בתקשורת המדע. שני תחומים שמנסים לתת לאנשים את הידע, הכלים והגישה למשאבים שיאפשרו להם לקבל החלטות מושכלות בנושאים הקשורים במדע. דמיינו אדם מבולבל שחושש מהקרינה ותוהה אם להעיר למי שמדבר לידו בטלפון בתוך המעלית. לבעיה שלו יש גם צד שני, הצד של המדענים שצריכים ללמוד להנגיש את הידע והמחקר שלהם בצורה יעילה ומועילה. אבל זה לא תמיד פשוט. פעם הכנתי כתבת טלוויזיה לתוכנית מדע. הייתי צריכה לצלם במעבדה של חוקר והוא התעצבן עליי. בשביל מה אני צריך לפנות? 3 שעות לצילומים ולראיונות בשביל כתבה של 3 דקות. אז ישר שאלתי אותו, למה אתה צריך לעשות מחקר של 3 שנים בשביל מאמר בסיינס של 3 עמודים? כמה זמן כבר לוקח לך להקליד? הוא צחק, והקדיש לנו את 3 השעות שהיינו צריכים. והמחקר שלו הגיע למאות אלפי בני אדם שאחרת לא היו שומעים עליו בכלל. אז את הפרק הזה אני מקדישה לחוקר הזה, ולכל שאר החוקרים ששואלים את עצמם מהי תקשורת המדע ולמה חשוב להקדיש לה כמה שעות.